בואי בעשרה דף מ"א, אשר הוא מתחיל בעזרת השם במשנה, אומרת המשנה את היסוד שכבר דיברנו כמה פעמים. כל חזוקה שאין עמו תאינה, אינו חזוקה. והתנא מדגיש כל, אומר הרשב"א, מדובר בין בחזקס גימל שונים של קרקעות, בתים ואילנות, בין בחזקס יוי מחוד, מה שדיברנו בדף ווב, חזקס תשמישים. למשל אדם שיש לו חזוקה שהוא משתמש להשעין את הקורות שלו על כותל חברו, שזה חזוקה ביום אחד, אבל אם אין טענה זה כלום, הוא צריך לטעון מאיזה כוח הוא מחזיק בזה. למשל, כמו שנראה, הוא טוען קניתי את זה. אז, כיוון שהוא טוען טענה, אומר הרשב"ם, מתוך כך, מתוך טענה הזו, החזיק בה כשיעור חזוקה, שעומר חכום, וזה שתק ולא מיכה, זה חזוקה. והמער לא נאמן לומר, הוא ירד כאן בגזלנות בלי רשות, כי אם כן, למה הניחו להחזיק? אז זה מה יעשה ברשב"ם מבואר כאן, שחזקה סיואי מרחוד. חזקת תשמישים זה ביום אחד וצריך תאיינה. וכמו שכבר הזכרנו שם בפרק ראשון, יש עוד שתי עילות בראשונים, יש דעה שצריך שלוש שנים, ויש דעה שמספיק יום אחד, אבל לא צריך טענה. הקופונים שיטס הרשבם שצריך יום אחד עם טענה לחזקת תשמישים. כיצד? מה נחשב חזוקה שיש עימותיינה? ומה נחשב שאין עם עימותיינה? אומר לוי, מה אתה עושה בתוך שלי? הוא בא לחברו ואומר, מה אתה עושה בקרקע שלי? או במקרה שאמרנו חזקה סשמישין, מה אתה משעין את הקורות על הכותל שלי? והוא אמר לוי, שלא יאמר לי, אוה דומדום אמר אילום, אינו חזוקה. אז זה גיבור תקשפ ברור, למה שזה יגיע לו. רק אם הוא אומר, שמוכרת לי, מה זה כמה אני עושה כאן? אתה מכרת לי את זה. או שנוסעת לי עם או ויכו מוכר לי, או ויכו נוסדו לי עם הרי זה חזוקה. אבל זה הכל, כשהוא עצמו אומר, אני מחזיק זאת מכוחי. אבל והבוא מישהו מירושה. אדם שירש מאביו שדה, הוא ישב כאן שלוש שנים, והוא אומר, אני ירשתי את זה מאבי שהיה מוחזק בה ביום מותו. אין לו צורך ת'איינה, לא צריך להסביר איך זה הגיע ליד אביו, אם הוא קנה את זה, או שהוא קיבל את זה. אין אדם בקיא בקרקעות אביו, אך באו לידו, ואנחנו טוענים עבורו שאביו קנה זאת או קיבל זאת, מזה המורה קאמה. אבל מוסיף הרשב"ן, כמו שנראה בגימורה, ראייה בעדים כן צריך שראו את אביו מוחזק בה יום אחד רק אז תענינן ליירש. אומרת הגימורי, פשיטה, ברור שמאין לא תא עינינו חזוקה. אומר ליום על יום אדום דובו מוילום. זו סיבה שנשאיר אותו בשדה? אם יש כאן קאמה, שיש עדים שם קאמה, ודאי שהוא מוציא זאת מידו. עונה הגימורי, יש כאן כן חידוש. מה עוד את אימיהם? אי גברי, מזמן זובנו לאי הרי. ייתכן שבאמת האדם הזה הוא קנה את הקרקע. אך מה היה? ושטורי אב לבי עירקס היה אה לו שטר ונאבד השטר. והוא לא יודע מההלכה הזו שאחרי שלוש שנים לא צריך שטר כי חזוק כמו כן שטר. הוא לא בקיא בזה. ומילא, והיידקרום ארוכה, למה הוא אומר שלא יאמר ליהודום דבומוילום? דוב סובר, הוא חושב לעצמו, אי אמיני מזבן זובנו לי הירי. אם אני אטען שקניתי את הקרקע, אמר לי אח ושטורכו, יאמרו לי, תראה את השטר שלך. אומר הטויספס, וכשלא אוכל להראות שטרי שהפסדתי, איבדתי אותו, יאמרו שגזלתייה. לכן הוא מעדיף לומר, ויאמר לי דום דובו מועילום. אז יראו שאני לא גזלן. והוא חושב שזה עדיף לומר, אף אחד לא אמר לי כלום, שלוש שנים, אז ראיה שבעל הבית מחה לי על זה. אז ממילא באמת זה לא צודק, אבל אולי ניכנס לראש שלו, ונאמר לו, איל כוכלי מלענן, אנחנו בז נשאל אותו, דילמש טורי אב אלוך ואירקס, אולי באמת קנית את זה לך שטר ונאבד, לכן אתה אומר כך. כגוין זה פסח פיחו לאילם כתוב הפסוק, פסח פיחה לאילם. הוא להילם, הוא לא יודע מה שהוא צריך לטעון. זה כל היסוד של תענינן, אולי גם כאן נאמר תענינן. כה משמע שאם הוא עצמו טוען כך, טוב, אנחנו לא טוענים עבורו. אז מה אשמע באמת שאנחנו לא טוענים עבורו, אבל אם הוא עצמו יאמר, אחרי שאמרנו לו, זה כלום. אז הוא אומר לא, התכוונתי לומר, שבאמת קניתי את זה, רק כיבדתי את השטר. אז בסדר, זה לא נחשב חויזר וטויין, כולו מכחיש את טענותיו הראשונות. הוא רק מסביר אותם. ענב סימן למקרים שלפנינו, מייסה שויו רב עונון שוקל בידיקה בערי. שטף מים נכנס בשדהו, ועקר את הגדר שהיה בין שדהו של רב עונון לשדהו של שכנו. עוזרל עודר גודה באר ידי רבו נון הלך והוא בנה כותל חדש בינו לבין שכנו. בטעות, הוא לא ידע בדיוק היכן הגדר הייתה, אז הוא הרחיב את הקרקע שלו ועשה את הכותל בשדה חברו. עושה לכמיד הרב נחמן, החבר נודע לו מכך, שזה באמת לא המקום הנכון, אז הוא בא לפני רב נחמן. עומר לי, כמובן שהוא בירר זאת על פי עדים, אז אומר רב נחמן לרבו נון, זי לא דע, לך תחזיר את זה למקום. טען רבו נון, ואחזיקי לי. יש לי כאן חזוקה. הוא ראה שזה קם והוא שתק. אז הרשבא העיר ודאי שחזוקה בלי תיינה זה כלום. סתם חזוקה זה לא מקנה לך את זה. אלא כמו שנראה לאלון. אומר רשב"ם שבניתי כותל על פיו בצוואתו. הוא עצמו סייע בעדי לגדור כאן את הגדר. אז כאילו שהוא אומר לי ליך זהיק וקני, על פיו עשיתי וגם החזקתי יום או יומיים שהיה קוטג שלי בקרקע שלו והוא ידע ולא מיכה. אז יש לי חזוקה. אז יש לי ראיה לטענתי שהוא סייע בעדי והוא נתן לי את זה מתנה. השני טוען לא, לא התכוונת לתת את זה מתנה. בשני חזוקי אין לך, אין לך שלוש שנים שתהיה לך ראייה שנתתי לך את זה מתנה, שתהיה ראיה לטענתך שנתתי לך מתנה. עומר לי אמר לו רב נחמן קימן, כדעת מי אתה סובר שאתה טוען שמספיק יום אחד של חזוקה, כשאמר ידיו לא מיכה, כי רבי יהודה ורבי שמואל דאמרי כל בפונוב אם זה בפני הביילין, לאלתרה וחזוק לא צריך שלוש שנים. רבי יהודה ראינו במשנה לעיל, שהוא אומר כל השולי שונים, זה אם מקום רחוק, יש בה אספיים ישון וכולי. אבל אם זה בפניו, אז מיד יש חזוק. רבי שמואל ברבי יויסי, זה נראה בעזרת השם בסוף הפרק, כמו שהרשב"א מציין. אומר לו רב נחמן, "לסי חסק אבוסאי, הלכה לא כמותם, אלא כחכו מי שבכל דבר צריך שלוש שנות חזוק, מיום ליום. ליועים. אמר לרב אונון, אני לא צריך חזוק בכלל. ואו אוכי". יש לי טענה ועדאית שהוא מכר והקנה לי את הקרקע, כי יש לי עדים דא וסייע בגוד דבעדוי. העדים ראו שהוא סייע לי לבדות את הכותל, אז כאילו שאמר לי לי חזק וקני, אז הוא הקנה לי את החלק הזה, הוא מתן את זה מתנה. עומר לי, אמר לו רב נחמן, מכילה בתאוסי, משהו סייע בעדך, כיוון שהוא לא ידע שאתה בונה את הגדר במקום לא נכון. עד גופו חייב יעדס לעבדס עד גופך אביידס לאבדס. אם אתה עצמך היית יודע שזה לא המקום הנכון, לא עשית את זה כאן. כל מה שעשית את זה כאן, כי טעית שכאן היה המקום של הגדר. גם הוא טעה אותו דבר, כי איכה דאת לאביידס, הוא נע אבי יודה. ממילא אין כאן מחילה. כעת נודע לו, אז הוא אומר, לא התכוונת לתת את המתנה. אז ממילא אתה צריך להחזיר את זה למקום המקורי. מעשה דומה, רב כהנא שוק על ביטקה דארי. ושוב נפל הגדר שבין שדהו של רב כהנא לשדה שכנו. או ז"ל או דרגו דה בטעות בארד אלוהי די. עושה לקמיד רב יהודה, השכן נודע לו שזה לא המקום הנכון, הוא בא לפני רב יהודה. נו, צריך לברר, היכן היה מקום הגדר הקודם? אוזין אייסט רייסא סעדה אך שכן של רב כהנא הביא שתי עדים. חד אומר, רב כהנא נכנס בתוך שחברו, תר תוציא אייסאול, שתי שורות בקרקו נכנס. היו שורות קבועות. וחד אומר, העד השני אמר תלס תוציא אייסאול. שלוש שורות הוא נכנס. עומר לרב יהודה רב כהנא זיל שלים תרתם מגויטלס תשלם שניים מתוך השלוש. דהיינו תיכנס בחזרה שתי שורות. כי על שתי שורות יש לי שתי עדים. השורה השלישית יש לי רק עד אחד, העד השני סותר אותו, אז עם מילא, שורה שלישית אני לא יכול לחייב אותך. עומר ליה שאל רב כהנא את רב יהודה כמן, כדעת מי אתה פוסק לי כך אפילו שיש כאן סתירה בין שתי העדים שלכאורה צריך לבטל את כל העדות שלהם? ענה לו רב יהודה כרבי שמע בן אלוזור שלחה כמותו ועל איבא דבצילל, אברייסע כאן, רבי שמעון בן לוזו מתייחס למשנה מסכס נוזר, שם מבואר במשנה שיש מחליקס בין בישמה לביסילל בהכחשה בין עדים. אומר רבי שמעון בן לוזו, לא נחלקו בישמה לביסילל על שתי קיט עדים. שאחסם סמר אסמונה ואחסם סמר אסמוסיים. מגיעים שתי זוגות עדים לפני בזן. זוג אחד אומר, ראובן לבא משימן ביום זה וזה, בשעה זו וזו, מקום זה וזה, הוא לבא עמנו מונה מהזוז. באה כת שנייה, שתי עדים אחרים הם עדים. אותו מעשה, אבל הסיפור היה 200 זוז, לא 100 זוז. אז בזה לא נחלקו שיש בכלל מוסאי מונה. הרי יש כאן סתירה בין שתי העדים. הסתירה היא לגבי המאה האחרים. אבל לגבי המאה הראשונים, אין סתירה ביניהם. אז נכון שאחת מהכיתות היא שקרנית. או זו שאומרת שהייתה הלוואה של 100, או זו שהייתה הלוואה של 200. אבל אני לא יודע, לא יודע איזה מהם שקרנית, ואין סיבה לומר ששניהם שקרנים, רק אחד מהם שקרן. אז בין אם 200 שקרן, בין אם 100 שקרנים, בכל מקרה יש לי עדות, אחת מהם, על 100, לכן 100 הוא ודאי חייב, בזה אין מחלוקס. לא על מה נחלקו? על כת אחת, מגיע רק זוג אחד של עדים. שאיכו דאמר שההלוואה הייתה מונה, ואיכו דאמר מוסאים. שבשם היו אמירים נחלקו ידוסון. מה שהוא מעיד, הוא לא מעיד, מה שהוא מעיד, לא הוא מעיד. אחד העדים ודאי משקר. אז המילא, יש לי כאן רק עד אחד שהוא לא משקר, העד השני ודאי משקר. הלכו להוציא ממון. כשהיה לי שתי קטדים, היה לי זוג שלא משקר, אבל כאן יש לי רק אחד שלא משקר. וביסילול אמרים, יש בכלל מוסאי מונה, והוא חייב מונה. מסביר הריטבון, מקויוסף ועוד רישיונים. ביסילול אסורים שאין כאן הכחושה בין העדות, הוא לא דייק, אנשים טועים בין מונה למוסאים. אז אני אומר, ככל שאני יכול לתלות בטעות, אני צריך להעמיד את שתי העדים מחזקס כשירים. יש לי כאן שתי עדים על מונה, המונה השני, אני לא יודע מי יתבלבל מביניהם. ממילא קר גם כאן אפשר להתבלבל בין שתי שורות לשלוש שורות, אז יש לי כאן שתי עדים על שתי שורות. על שורה שלישית, אין לי כאן שתי עדים, אני לא יכול לחייב אותך. ממילא חייב להזיז שתי שורות. רוב מעלה אמר אף כאן על רבי יהודי. רומי אלוך חיגרת ממערובה, אני אביא לך איגרת ששלחו מארץ ישראל, שם כתוב דאין לא חקר רב שיר בן לוזו, אלא כמו ששנינו שם אסכס נוזר, שגם ביסיל אל מודים, שנחלקה עדותם. אז ממילא, אז אין כאן עדים בכ עומר לי אמר לו רב יהודה, לכי תעשה, כשתביא את האיגרת, תדון, בינתיים אתה צריך להזיז שתי שורות. אומר הרשב"א, מכיוון שפסקו ככה לוכה למעשה, את אומרת, שכרב יהודה קיימלון, ממילא ככה לוכי. שכדע אסבשים בן אלוזו, ולא כמו שהוא טען שבאיגרת כתוב שהלכה לא כמותו. מספר את הגיבורי, ההוא גברא דדור בקשתה באיליסה ארבע שונה בקשתה זה שם מקום, באיליסה זה עלייה, הוא גר בעלייה ארבע שנים. עושה דה בייסה הגיע בעל הבית, המורקה מהאשכחה. עומר לי, מהי בויז בית בייסה? עומר לי, מפלניאס וינטה, קנית את זה מפלוני, דזבנה מנוך. חשבתי שהוא קנה את זה ממך, אני ידעתי שאתה הבעלים, הוא מוכר לי את זה, מסתום הוא קנה את זה ממך. עושה לקמאי דרב חיה. עומר לי, אמר רב לזה שישב שם בבית, אי איסלוך סא דדור דדור בו אי ודזבנס מנה אפילו, אפילו חד ימי, וקימנה לא ביודוך. בעצם יש לך שני חזוקה. אבל צריך תאינה. אבל כמו שראינו במשנה, טוענים ללא יקח, טוענים ליוירש, הבוא משום ירושו ועד משום מקח, אין לצורך תאינה. אבל כדי שנטען עבורך, צריך שיהיה רגליים לדובו מסבירים הראשונים. אז אם יש לך עדים שלפחות יום אחד הם ראו שזה שמכר לך את זה גר שם, אז אנחנו טוענים שמסתום הוא קנה את זה ממנו, ואתה יכול להישאר כאן בבית. ואילוי לאי, אם אין אה לך שום עדות, שהוא ישב כאן, אפילו ליום אחד אין לך עדות, אז לא, לא נטען עבורך שהמוכיחו שלך קנה את זה, או קיבל את זה מבאמורי ונוציא זאת מידך, כי זה נשאר חזוק ובלי תיינם. אומר רב, אבי אסיבנק קמי דחביבי, בשעה שחביבי, רבחי איזשהו דודי, חביבי זה דוד, היה דודו משני הצדדים. כי רב היה בן אחיו של רבחי, ובין אחותו של רבחי, כמו שגמור בסנהדרים ובסוחים אומרת. ואמר לי, טענתי לדודי, למה הוא צריך להביא עדים שראו את המויכר שלו, גר שם הבית יום אחד, וכי אינו דומוסו לי קרוולים קור בלילה? לא ייתכן שהוא קנה זה, ועוד לפני שהוא נכנס לגור באותה לילה, הוא מצא כאן קונה שיקנה את זה ממנו ביוקר, הוא עושה רווחים, הוא מיד מכר את זה. אבל למעשה, קיימלון מלון כרבחיה, אומר הרשב"ם, כנמוך אך מסקונה, ולא, רבחיה לא התייחס לטענה של רב. אבל רב מוסיף, וחזית לדעת הזה כן ראית בדעתו של דודי רב חייה, היא יאמר לי, אם המחזיק טוען, כמו ידידי זבנה מנוך, בפניי, הוא קנה זאת ממך, מהיימון, זה חזוק שיש עימותייני. מיגו, אם הוא שקרן, דיבור יאמר לי, זבנת מנוך, יכל לומר לה, קנית זאת ממך, ואז היה היה כי יש לו כבר ארבע שנים. רק אם הוא טוען, קניתי זה מפלויני, בחזקס, כי הוא אמר לי שזומנה מנוך, אבל אני עצמי לא יודע אם הוא לקח זאת ממך או לא, זה חזוק שיש עימותייני, כיוון שאין לנו עדות שאפילו יום אחד, לא ראינו שהוא גר שם. ולא שייך להאמין לו במיגו, כי אני מאמין לך שכך הוא אמר לך, המכת עשה שהוא צודק. לכן אז מויצי מי אודוי, אבל אם הוא אומר אני יודע כמו ידידי זבנה מנוח, אז ודאי שהוא נאמן. עומר רובן, כבו סיידא רבחי המסתבר, מסתבר כמו רבחי שצריך להביא עדים, שדר באמוריך יום אחד, כי כך מדויק במשנה. דקוטונה במשנה, אבו משום ירושה, והוא הדין אבו משום לקיחה, אינו יצוריך תאינה. משמע, תאינה הוא דלוי בוהם. לא כתוב הבום שמירושיה שאין לו צורך כלום. משמע, את הטענה שהזכרנו, אטום חרטולי, אטום אסטולי מתונה, זה הוא לא צריך לטעון, לא צריך לטעון אטום או חרטולובי. אני לא יודע, ירשתי את זה מהאבי. או ראי שאביו גר בזה יום אחד לפחות, בואה. אז יש לנו סייעת לרב חיה. את הגמורה זה לא ראייה, אפשר לדחות בשתי דרכים. קודם כל ודילמה לא יראיה בואה ולא יטיינה בואה. וכך כוונת המשנה, הבום שמירושיה אין צריך שום טענה בעולם. אלא זו בלבד, מאבי אני אושה. הוא לא צריך לא אי די די, דירס יואי מרחוד, ולא תאי נעס, מחירי מכרת להביא, נתת להביא. אז קרה גם בלויקייח. ואי בויסאים, אפילו אם תאמר שכן מדויק במשנה שהיוירש צריך להביא ראייה שדר בו מורישו יום אחד, אז ייתכן שדווקא יוירש, אבל לא לויקייח שייני לויקייח דלשו ללו דזוזו ברדי. יוירש ירש. ייתכן באמת שאבא שלו לא קיבל זאת, אבא שלו היה גנב. אבל לויקייח אנחנו אומרים, אדם לא הולך סתם לזרוק, זו, לזרוק כסף. אם הוא נשם כסף על המחיר הזו, מסתום הוא בירר שהמויחה שלו באמת קנה את זה מבעל הקרקע. אז אם אלו לא צריך להביא עדים שדור בו ימ אחד, אז אין הוכחה עם משנתנו כדעש הבכייה, אבל הלוך לא הכר הבכייה. ולכן יבוילו הסתפקו יסתפק, בגימורי, נראה בו ימיים. מה קורה אם אין עדים שזה שמכר זאת לליקי יח, דר בו ימ אחד. אבל יש עדים. שהוא הגיע לקרקע והוא סייר בה, והוא מדד אותה, כמה אורך, כמה רוחב, זה נחשב כעדות שהוא כמו שהוא גר בזה יום אחד, ואז תענינן ללקיח שמת הוא קנה את זה במורקה, לא. נחלקו בזה המורים, עומר אביי, היא היא, זה גם מספיק רגלן לדובו לטעון שהוא קנה את זה, ותענינן ללקיח, רובו אמר לא, זה לא מספיק. רובו אמר לא, זה לא מספיק. לפעמים האדם בא, הוא מודד ומסייר, בסוף הוא לא קונה. לכן זה לא מספיק, צריך להביא עדים שהוא גר שם לפחות יום אחד. עד כאן דף מ"א.